אחרי שבוע במלבורן הגיע הזמן להמשיך הלאה. נחתנו בסידני, סקרנים לראות מה מחכה לנו. התמקמנו בבונדי, וביום הראשון בדיוק שיחקה נבחרת אוסטרליה במונדיאל. השכבנו את אדם לישון בספה בבר, וכשהוא התעורר, הוא כבר נכנס ישר לאווירת החגיגות. היו לנו ימים נהדרים בעיר, פגשנו את איתי חן, חבר טוב ובעל הפודקאסט מטוסי נייר, עשינו פיקניק בשוק סוף השבוע, וכרגיל אדם הצליח לגנוב את ההצגה. לא משנה לאן אנחנו מגיעים, הוא פשוט גורם לאנשים לחייך. אבל לסידני היה גם צד אחר. ביקרנו במקום שבו התרחש הפיגוע הקשה בדצמבר האחרון, שבו נרצחו יהודים שבאו לחגוג את חנוכה. לראות את גלריית הזיכרון ולשמוע מהמקומיים על הפגיעה בקהילה היהודית היה רגע מטלטל. זה הזכיר לנו שגם בקצה השני של העולם, כולנו מחוברים לאותו סיפור. למחרת רצינו להקליל קצת אנרגיות, אז נסענו לווטסון ביי, לראות את האוקיינוס נפגש עם הצוק. זה התחיל טוב ושמשי, ופתאום הפך מעונן. נכנסנו לבית קפה קטן להתחמם, ושם חיכתה לנו אחת הפגישות הכי מרגשות של הטיול. בעלת המקום, ממבטא מזרח תיכוני, התאהבה באדם מהרגע שנכנסנו. היא לא הפסיקה לגשת אלינו, לשחק איתו ולחייך. כשביקשנו חשבון, היא פשוט סירבה לקחת כסף. היא סיפרה שעברה עליה תקופה מאוד קשה, ושאדם הצליח להחזיר לה קצת שמחה ללב. רק כשבאנו לצאת, שאלנו אותה מאיפה היא. היא חייכה ואמרה, אני מאיראן. התחבקנו, נפרדנו ויצאנו משם מתחושה שלפעמים בני אדם פשוט נפגשים בזמן הנכון, בלי קשר לגבולות או לפוליטיקה. משם המשכנו לגלריה הלאומית, גילינו שאדם כנראה חובב אומנות לא קטן, וסיימנו בפיקניק מול בית האופרה בשמש חורפית מושלמת. בגלל שזו לא העונה, כמעט ולא היו תיירים, והרגשנו לרגע שכל המקום שייך רק לנו. את השבוע סיימנו בטיול לאורך בונדי ביץ', עם תחושה שאנחנו סוף סוף מתחילים למצוא את הקצב שלנו, להבין מה נכון לנו, מה נכון לאדם, ואיך נראה הטיול הזה כשאנחנו מפסיקים לרדוף אחרי כל יעד. ומכאן אנחנו ממשיכים לשבועיים בניו זילנד, חוזרים לאחד מהמקומות הכי קרובים לליבנו, נתראה שם. 1.5 חודשים באוסטרליה וניו זילנד עם תינוק, נתראה בחלק הבא.